שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. יש אלה שאומרים, אנחנו רוצים את המשיח עכשיו. מה בדיוק כוונתם? הם יודעים, בעולם הזה יש הרבה בעיות, וכל הבעיות הללו לא מהשמיים, אבל בגלל האנושות, החטא הראשון וכל החטאים שבאו לאחר מכן, במילים אחרות, אנחנו אשמים. אנחנו צריכים לחזור בתשובה, עם אמונה, ולבקש חסד מהשם, סליחה ממנו. ורק כאשר עם ישראל יעשה כך, משיח שהוא יבוא. במילים אחרות, רק מפני שמישהו רוצה שמשיח שהוא יבוא, ולגרום לכל השינויים לטובה. משיח שהוא לא יבוא, כתוב באופן מפורש עד שעם ישראל יגיד ברוך הבא בשם השם, משיח לא ירד שוב מהשמיים. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום שלנו הערב. לפני שבוע אנחנו התחלנו את הפרק שלנו, פרק ד' בנבואתו של מיקה. ועכשיו אנחנו רוצים להמשיך באותו פרק. עשינו מפסוק א' עד סוף פסוק ה', כמובן עכשיו אנחנו מוכנים לפסוק ו'. נבואתו של מיקה, פרק ד' ופסוק ו', כתוב כאן, ביום ההוא נאום השם. כאן במשפט הזה יש לנו שני דברים. קודם כל הביטוי ביום ההוא. כולם יודעים, אין מחלוקת על זה. אנחנו מדברים על יום הדין. כל פעם שכתוב בכתבי הקודש ביום ההוא, מה צריך להיכנס למקשבות שלנו? יום הדין. משפט מהשמיים ועל ידי המשפט הזה. באמת יהיה שינוי, שינוי לטובה. מהו השינוי? משיע צדקנו, שהוא יקים את המלכות שלו. וכאן כתוב ביום ההוא נאום השם, הנה הדבר השני. אנחנו מדברים על הבטחה מהשם. מדוע? הלשון פה נאום השם. כל פעם שכתוב בכתבי הקודש נאום השם. אנחנו צריכים לחשוב על העובדה שהשם שהוא הבטיח לנו ולמדנו את זה בחלק הראשון של הפרק שלנו שהשם שהוא ישלח את בנו משיח תדכנו לעולם הזה והוא יעשה את העבודה השנייה שלו ולמה אני אומר העבודה השנייה שלו? לפני אלפיים שנה משיח שהוא ירד מהשמיים כדי לעשות את העבודה הראשונה שלו. איך להבין את זה? שהוא מסר את נפשו, הוא שפך את דמו, והוא עשה כל זה. הדבר העיקרי, סבל של משיח, העבד הסובל, הוא עשה כל זה בי"ד ניסן פסק. למדנו ולמדנו שהוא קורבן הפסק שלנו. פסק, מה עניינו? הגאולה. לכן משיח שהוא מסר את נפשו דווקא בפסק, כדי לבדות את עמו. אבל לצערנו הרב, רוב העם לא מבין את העובדה הזאת. בגלל זה יש הרבה סבל בדרך. מישהו שלא יודע את תוכניתו של השם. מישהו שלא יודע את האמת מהשמיים. שכל זה נכתב בספר הזה. מישהו שלא יודע את האמת, כמובן, הוא עומד לסבול. זה מה שאנחנו לומדים, לא רק פה, אבל כמעט בכל דף. בכתבי הקודש. שוב, פסוק שלנו, פסוק ו', ביום ההוא נאום השם, ועכשיו השם שהוא מבטיח לעשות משהו, משהו טוב. כתוב כאן, אוספה הצולע והנדחה הקבצה וכאן הוא אומר, הצולע. מה זה? מישהו שלא הולך טוב. אנחנו יודעים, ביהדות יש לנו את העניין הלכה. המילה הזאת מאוד מאוד דומה להליכה. לכן הצולע זה מישהו שלא הולך טוב, יכול להיות. כוונתו של הנביא, מישהו שלא מתנהג כמו רצונו של השם. יש לו בעיות. ועכשיו, על ידי עבודתו של משיח, השם. שהוא רוצה לעזור לו, לתקן אותו, לתת לו את היכולת כדי ללכת, זאת אומרת להתנהג באופן הנכון בעולם הזה. וגם כתוב באותו פסוק, והנדחה, אנחנו מדברים על אלה שהעולם זורק. העם לא רוצה קשר להם, לא חושבים שהאנשים הללו יש להם ערך מאוד עצוב. כל מישהו, כל אדם שהשם ברא, אם יש מישהו עם חיים, השם נתן לו את החיים הללו. לכן אנחנו צריכים לכבד אותו בגלל שהוא נברא מהשמיים. ואלה שהעולם רוצה לזרוק, השם שהוא יאסוף, זה בדיוק על מה שאנחנו מדברים עליו, עד כדי כך כתוב כאן, אוספה הצולע והנדחה הקבצה, ואשר הראותי. אשר הראותי, אנחנו מדברים על אלה, שבגלל השם שהוא אחראי לכל דבר, ריבונו של עולם, שהוא אומר, אלה שקיבלו את הערה בעולם הזה, בזמן של הסוף, לפני שהשם שהוא יקים את המלכות שלו, הוא יכניס אותם בתוך המלכות שלו עם הבטחה, שיהיה שינוי להם, במקום עוד פעם הרע, על ידי אמונה, על ידי חסד השם, על ידי מישהו שמאזיק בהבטחות השם. בתוך המסגרת שלו עם אמונה, במקום רע, מה יהיה לו? טוב, טוב לנצח. זאת הכוונה של הפסוק שלנו עכשיו, פסוק ז'. ושמתי את הצולע לשארית עכשיו, כדי להצדיק מה שאני אמרתי לכם, השם שהוא ייקח את האיש הזה. והוא יכניס אותו, איפה? כתוב כאן, שרית. שרית, אנחנו מדברים על חלק מהעם, אלה עם אמונה מעם ישראל וגם מהגויים, שהשם שהוא יכניס אותם בתוך המלכות שלו. לכן, כל פסוק, פסוק ז', ושמתי את הצולע לשרית, אלה עם הזכות על ידי חסד השם כדי להיכנס למלכות השם. גם כתוב במילה אחרת, אבל לפי חז"ל, איפה שכתוב בפסוק הקודם, והנדחה, אנחנו מדברים על או, אותה קבוצה. כתוב כאן בלשון אחרת, והנעלאה לגוי עצום. העם בעולם הזה, עם ישראל וגם מנהיגים של הגויים, הם ראו אנשים והם חשבו, אין ערך, לא כדאי לעזור להם, להיות עזרה להם, בגלל זה כל האנשים הם סבלו ממש. אבל בזמן שהסוף, ומה נכנס למקשבות שלנו אם אנחנו מדברים על זמן שהסוף? משפט צדק. השם שהוא יביא משפט צדק לאלה שעולם זה רק אותם. השם שוב שהוא יאסוף אותם, יחבץ אותם בתוך המלכות שלו, למה? לפעמים מישהו שסובל ממש בעולם הזה. הוא לא יסמוך על העולם, אבל על ידי הסבל שלו, על ידי העובדה שהעולם זרק אותו, יש לו עוד יותר אמונה בהבטחות השם. הוא ממש רוצה מלכות השמיים. לכן כתוב כאן שאלה שהעולם זרק, לפי הלשון פה, והנהלה לגוי עצום. מתי כל זה יהיה בימות המשיח? מאיפה אנחנו יודעים את זה? כתוב בהמשך. ומלאך השם, מלאך השם, אבל על ידי מי? משיח צדקנו. ומלאך השם עליהם איפה? בהר ציון. הר ציון? עניין של מלכות השם. מעתה ועד עולם. כמובן הביטוי הזה מעתה עכשיו עד עולם אנחנו מדברים על משהו כמובן שהוא קשור למלכות השם. לכן שוב ושוב כאן בפרק שלנו הנושא מלכות השמיים אבל לא בשמיים אבל על ידי עבודתו של משיק עבודה השנייה שלו שהוא יריד את המלכות שהייתה בשמיים לעולם הזה וכמובן הבירה תהיה עיר הקודש, ירושלים. ואיפה שכתוב כאן במקום שלנו, ומלאך השם עליהם, מאיפה שהוא ימלוך, כמובן, הר הבית, אבל אפשר להיות יותר מדויק. לא רק הר הבית, אבל בתוך דביר הבית. וגם אפשר להיות יותר מדויק מזה, לא רק בדביר הבית, קודש קודשים, אבל על הכפורת, בין הקרובים, בדיוק איפה שכינת השם שכנה במקום הזה משיח תקנו, בנו של אלוהים, שהוא יושב שם, והמקום הזה הכיסא שלו, והוא ימלוך מהמקום הזה לאלף שנה. וכמו שאני אמרתי לכם הרבה, מלכות אלף שנה שלב אלף. לאחר מכן יש כמה עוד דברים, עוד פעם משפט. לאחר מכן השם שהוא ידבר ותהיה מציאות חדש, חדשה לגמרי, מלכות השם בשם ירושלים. החדשה. וירושלים החדשה, מלכות השם ב, במצב סופי לעולם ועד. אבל כאן בגדול אנחנו מדברים על זמן שמשיע צדקנו שהוא ימלוך מעיר הקודש ירושלים, שלב א', וכתוב בפסוק שלנו, פסוק ח', ואתה, אנחנו מדברים על אתה, עם ישראל. ואתה, מגדל עדר, מגדל עדר, כינוי לעם ישראל. עופר, בת ציון, עוד פעם, הנושא שלנו, עם ישראל. עדיך, תתה, ובאה הממשלה הראשונה. לכן, הוא מבטיח משהו לעם ישראל. הוא דיבר בלשון מאוד מאוד יפה לגבי העם, איפה שכתוב מגדל עדר עופר בת ציון, והוא אומר עדיך תתה, זאת אומרת עד עם ישראל תבוא מי? כתוב כאן ובאה הממשלה הראשונה. לכן יש מלך בדרך, וה... מלכות שלו תהיה איתם, זה מה שהוא רוצה להגיד. וכתוב ב, בסוף הפסוק ממלכת לבת ירושלים. לכן כל זה משהו טוב, הבטחה, השם שהוא הבטיח למלכות, השם שהיא תבוא דווקא לעם ישראל. אבל זאת לא המציאות בימינו וכמובן לא המציאות לפני אלפיים וחמש מאות שנה במשק ימיו של מיקה והוא אומר משהו לגבי הזמן שלו, תסתכלו עכשיו לפסוק, פסוק ט' אתה. בפסוק הקודם כתוב גם אתה אבל עם א', כאן כתוב עם עין לכן כוונתה שהמילה עכשיו. והוא אמר, אתה למה? תראי רע. כאן אנחנו מדברים על רעש גדול. והוא אומר, למה אתם עושים רעש? המציאות שלכם בזמן הזה לא מציאות טובה. ההבטחות מהשמיים, כל זה רחוחות מי העם. <lima> לכן הוא אומר בהמשך, המלך, ואין מחלוקת על זה, המלך, מלך המשיח. המלך אין בך, אם יועצך עבד. כאן יועץ, אנחנו מדברים לפי כמה מהפרשנים על אליהו הנביא. היועץ, בזמן של הסוף, כדי לסדר הכל, לפני משיח שהוא יבוא. כלומר, משיח לא איתנו, אפילו היועץ, אליהו הנביא, הוא לא כאן איתנו ב, בימים שלנו. כי, והנה המציאות, לעם ישראל לפני הזמן שהטוב, לפני מלכות השם שהיא תבוא כתוב, כי, סוף פסוק ט', כי הקזיקך חיל קה יולידה. ועכשיו מדברים על כאבים. כאבים הם יזיקו את העם. בדיוק כמו אישה, אישה, שעומדת ללדת. כמובן, עניין של לידה, כאבים. צירי לידה. לכן עם ישראל, מה שהנביא אומר, מי כמלמד שעם ישראל חייב לעבור תקופה מאוד מאוד קשה של סבל, כמו אישה שהיא יולדת. עכשיו פסוק פסוק י', אותו עניין. כאן, בנבואה שלנו, בפרק כאן, רואים משהו שגם מופיע בהרבה מקומות בנביאים. לפעמים השם על ידי הנביא שהוא ידבר משהו מאוד טוב, חדשות טובות ועוד פסוק, עוד כמה פסוקים, יש משהו נורא מאוד, סבל ודברים רעים אבל צריך להבין משהו כדי להגיע לטוב העם חייב לעבור את הרע, מדוע? באופן טבעי לפי הרצון, רצונו של העם פשוט אנחנו לא רוצים לחזור בתשובה, אנחנו רוצים להמשך בכיוון שלנו לפי מה בא לנו לעשות. ומה יגרום לנו שינוי במקשבות, שינוי בלב, רק סבל, זמן של, של כאבים, כמו שכתוב כאן. לכן רואים פה בפסוק הבא שלנו, פסוק י' חולי וגוחי בת ציון. לפי חז"ל, איפה שכתוב חולי וגוחי, עוד פעם עניין של כאבים וסבל. סבל, סבל לבת ציון. סבל כמו מה? כאבים כמו כתוב כאן, כה יולדה. כי אתה תצאי מקריה. עכשיו יש רמז שוב ולמדנו את זה ולמדנו את זה, על ידי מיקה. הוא אומר, העם ילך לאן? לעגלות. והוא אומר כאן, עוד מעט, אתם תצאו מהעיר, מכל הערים שלכם ב, בארץ יהודה. כאן כתוב, כי אתה, זה עכשיו, בקרוב, תצאי מקריה, מה, מהעיר. ושכנת. בשדה. לשכון איפה? לא ב, במקום, אבל בשדה. למה, למה? מפני שהם בדרך לגלות. ובת עד בבל. לכן עכשיו אי אפשר לא להסכים עם זה. כל זה מאוד מאוד ברור. העם הוא חייב לצאת מכל הערים. כל הבתים שלהם ובדרך לבבל הם חייבים להיות בשדה לכמה חודשים עד שהם יגיעו לגלות לארץ בבל ושם יש משהו טוב השם אמר וכולם יודעים את זה גלות בבל כמה זמן? לשבעים שנה המספר שבע שבעים, אבל הוא רואים את המספר שבע, יש מטרה. השם לא סתם שם את העם בגלות. הוא עשה את זה בגלל יש לו מטרה. המטרה כדי לבדוק מי באמת עמו. אחרי שבעים שנה שהיה חלק מהעם, לצערנו הרב, חלק קטן. השם נתן לחלק הזה לכל העם, אבל רק חלק הגיב בצורה נכונה. והם רצו לחזור לארץ, לארץ יהודה. וכמובן, כל זה קרה. מדוע? כל זה קרה מפני שמשיח שהוא חייב לבוא, והוא בא לפני אלפיים שנה. ושוב בימינו יש לנו עניים. כדי לראות העם חוזר לארץ ישראל. מדוע? מפני שמשיח כשהוא יבוא, פעם שנייה כדי לסיים את העבודה שלו. לכן כתוב עד בבל, אבל שם לי. זאת אומרת השם שהוא יציל את העם, שם יגאלך. הגאולה על ידי הגואל משיע צדקנו שהוא יבוא כדי להביא את הגאולה לעם ישראל. כתוב כאן שם יגאלך השם מכף אויבייך, מכל האויבים ומי האויבים? אנחנו מדברים על כל המדינות, כל המדינות בעולם. והם ירצו לעלות לירושלים כדי לעשות מלחמה. זה בדיוק. מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, וכאן אנחנו מדברים בזמן של הסוף. איפה, כמו שאני אמרתי לכם, כל הגויים שהם ירצו לעלות לירושלים לעשות מלחמה, ולהביא תוכניתו של השם לסוף, הם לא רוצים תוכניתו של השם תחנף ותחז בציון ענינו. שוב, לפי הפרשנים, הם רוצים להגיע לעיר הקודש ירושלים. לא בגלל משיח שהוא יבוא, הם לא חושבים שיש משיח בכלל. הם חושבים שהם ינצחו את השם כדי להשמיד את עם ישראל. ואיפה שכתוב כאן שתכנף, תח, תכנף, זה עניין של טומאה. במקום להיות עם קדוש, העם טמא. זה מה שהם רוצים לראות בעיניים שלהם. וגם, ותאחז בציון ענינו. הם רוצים לראות ציון, מלכות השם, לא בפועל. הם רוצים להשמיד את העם כדי שציון פשוט לא יבוא. אבל מה שכתוב בפסוק הבא, פסוק 12, משהו נהדר. והמה לא ידעו מקשבות, מקשבות השם. הנה המציאות. הם לא יודעים מקשבות השם, מה שהוא עומד לעשות, ולא הבינו עצתו. עצתו, התוכנית שלו. הם לא מבינים את זה. הם לא רוצים להבין את זה. כי, כי בצם כאמיר גורנה. וכאן מה שהוא רוצה להגיד, השם שהוא רבנו של עולם, שהוא יביא כל המדינות, כל הגויים, כדי לעשות מלחמה. אבל איך להבין את זה? זה כאילו שמישהו מביא כל הדברים מהשדה כדי לשים אותם בגורן. למה? כמו שכתוב כאן. קומי ודושי בת ציון. לכן עכשיו השם שהוא הביא, העמים הללו כמו חיטה, כדי לעשות משהו, כדי להביא עונש להם. ורואים את זה בלשון כאן, איפה שכתוב קומי ודורשי בת ציון. ועם, עם קטן, אבל השם שהוא יתן כוח. עד כדי כך כתוב כי קרנך אשים ברזל ופרסותייך אשים נחושה. והדיכות עמים רבים. עם קטן, עם ישראל, כמו שכתוב כאן. והדיכות עמים רבים. והחרמתי לאדוני בצעם. כל הרכוש שלהם כל השלל שעם ישראל אפשר לקבל, אנחנו לא ירצו את זה בזמן של הסוף. כמו שכתוב כאן, והחרמתי לאדוני בצעם, וחילם, כל האושר שלהם עם עין, כל, כמו שכתוב כאן, וחילם לאדון כל הארץ. אנחנו חייבים לתת, אנחנו נרצה לתת, כל זה האושר שלהם לאדון. כל הארץ, מאוד מאוד משמעותי, שכתוב כאן סוף סוף אלוהים האדון של עם ישראל, פסוק אחרון, כתוב עתה, עוד פעם, עכשיו, ופסוק כאן, אנחנו מדברים על זמן אחר, בפסוק י"ד, הוא חוזר לזמן הקודם, איפה שהאויבים באים, ומה שכתוב כאן, כתוב, ואתה תת גודדי בת גדוד. מצור שם עלינו, בשפט יכו על הלח"י את שופט ישראל. הפסוק הזה מאוד מאוד משמעותי. בעזרת השם אנחנו נדבר עליו בשבוע הבא. שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה. אם יש לכם שאלות או תרצו מידע נוסף, אפשר ליצור איתנו קשר בכתובת המופיעה על המסך. עד התוכנית הבאה, שאלו שלום ירושלים.